אוקיי, עוד סרטון בנושא חרדות, המשך למה שביקשתם ממני. בשביל למנוע את ההתקף הבא, שאני מפחדת ככה שהוא יבוא, אני מחליפה מחשבה שלילית במחשבה חיובית באופן יזום. אני יוצרת תמונה מנצחת. אני ממש נכנסת, מדמיינת את זה, וממש מרגישה את זה בגוף. איך זה נותן לי להרגיש? כי כשאני מפעילה רגש, זה בעצם הכוח החזק ביותר שיכול לגרום לשינוי בתודעה שלי, בתת מודע שלי. אוקיי? אני ממש מדמה את המציאות שאני רוצה באופן יזום, והתת מודע לא יודע להבחין בין דמיון למציאות, והוא פשוט יתחיל להאמין שזאת המציאות שלנו. אז אנחנו יוצרים בדמיון את המציאות הרצויה, שהיא מציאות רגועה ושלווה, ואני חוזרת על זה שוב ושוב ושוב, וכך גורמת לתת מודע שלי להאמין שזאת המציאות שלי. אז תמשיכו לעקוב לטיפים נוספים, ואם יש לכם מישהו שחווה עכשיו חרדה, שתפו אותו את הסרטון, הוא יודע לכם.